ברוך הבא רב טוביה, מה שלומו של יהודי ומה מעשיך? עכשיו ששנינו לבד, יכולים אנו לדבר את דברנו במנוחה. המעשה רב טוביה כך הוא. כמה פעמים ציוויתי את בתך הבתולה וביקשתי ממנה למסור לך דבר מפי, שתטריח עצמך לבוא אליי. להודיעך רב טוביה, שבימים האחרונים נתתי עיניי. יודע אני שבימים האחרונים נתת עיניך, אבל השבתי חתך שאתה טורח לבלייזר וולף, והיא לא תצלח. העסק הזה לא יקום ולא יהיה. מפני מה? מפני חטאינו. יכול אני להמתין קצת, כמו שאומרים, עוד היום גדול ורחב ידיים. למה לך להמתין? אם יש בידך להוציא את הדבר לפועל מיד. גדולה רחמנות, צער בעלי חיים. מה? ראינה, כזבור אדם שיחידה היא לו. כי מדומה לי שיש לך הרבה רב טוביה. למה לך כל המחנה הזה בלי עין הרע? תעמודנה אצלי לאורך ימים מי שמקנא בי ובשלי, אל יראה טוב בשלו. חס ושלום. מה עניין קנאה לכך? אדרבה, יהי לך אשר לך רב טוביה. ורק מכיוון שכולן יפות אצלך ונחמדות למראה, לפיכך חשקה נפשי. רב טוביה, המבין אתה עד היכן הדברים מגיעים, זכור ואל תשכח. הטובה אשר תצמח לך מזה. בוודאי לא אשכח. זוכרים אנו רב לייזר וולף את טובותיך מהשנים הקודמות. רב טוביה, מה שהיה אז לא יהיה אתה, ומה שיהיה אתה לא היה לעולמים. הלא מחותנים נהיה, אם ירצה השם, קרובים קרבת משפחה. מה העניין מחותנים לכאן? מה פירוש קרבת משפחה? בוודאי מחותנים, נו, כדרך הטבע. מה כוונתך רב לייזר וולף? במה אנו שחים? במה? אדרבה, אמור לי אתה רב טוביה ואשמע מפיך במה הנוסחים כאן. מה פירוש? הלא בפרתי מדובר, בפרה האדומה שלי, שאתה רוצה לקנות לשחיטה. יפה פרה הזו וגם אדומה היא, ולא עוד אלא שעומדת היא לשחיטה. וכי למה התכוונת אתה רב לייזר וולף? אדרבה, השמיעני נא, ואצחק גם אני. בביתך, בצייתל ביתך הבחירה אנו מדברים כל העת. הלא כפי שידוע לך רב טוביה, נתעלמנתי לא עליכם מאשתי. למה לי לחטט רגליי ולבקש את אושרי במרחקים? יושבים שנינו כאן היום, אני מכיר אותך ואתה מכיר אותי. רואה אני את ביתך באטליז בכל יום חמישי, וגם ניסיתי לדבר עם הפעם או שתיים. נראה שבתולה נוחה היא, משביעת רצון. טוביה, רוצה הייתי שתסתלק מעסק החלת ותבקש לך מלאכה אחרת. איזה מלאכה אחרת? כל מלאכה אשר תאווה נפשך, ובלבד שתחדל להיות טוביה החולף. חכה רגע, יודע אתה מה? שמה תיסע לאמריקה, אם אין רצונך באמריקה, אולי תיסע לארץ ישראל. כל היהודים הזקנים נוסעים לארץ ישראל. מיד ננעץ הדבר במוחי כמסמר של ברזל. אפשר מוטב לי לעלות לארץ ישראל? כי ליבי נמשך זה כבר אל ארץ ישראל. כל ימי הייתי מתאווה ומתפלל במסתרים. אברע נא ואראה את הארץ הטובה הזאת, את הכותל המערבי ואת מערת המכפלה ואת קבר רחל אמנו. אציץ בעיניי על הירדן ועל הר סיני ועל ים סוף ועל פיתום ורעמסס וקדש ברנע, ורעיונותיי נושאים אותי לשם, לארץ כנען, ארץ זבת חלב ודבש. ויהי בימים ההם, ואני טוביה
חוזר לביתי מבויבריק, כפעם בפעם לרגל מלאכתי בעת ההיא, ואני עודני בגדולתי, שולח ידיי במסחר חלב, חמאה וגבינה. עודני עושה חור וחור, לפתח את סוסי ולתת לו מעט תבן, ואני רואה המון גויים נאספים בחצר ביתי. כל תושבי הכפר ובעלי הבתים למקטנם ועד גדולם. ופני כולם נראים לי משונים, לא כתמול שלשום, פני חוגגים ונרגשים. ואמרתי בליבי, טוביה, מה עלה על דעתך? כל ימיך אתה יושב בשלום ישיבת יהודי אחד בין המון גויים, ועדיין לא פגע בך איש מהם לרעה. ואני יוצא לקראתם בסבר פנים יפות ואומר, ברוכים הבאים, מה לידידיי בביתי? מה שאלתכם ובבקשתכם שכניי החביבים? ענה אליי זקן העדה וענה לי בלשון גלויה, באנו אליך תבל, על דעת המקום ועל דעת הקהל, אנו רוצים להכותך. ואני, למרות הסערה שהתחוללה בקרבי לשם הבשורה הנעימה הזאת, החלטתי לענות בזהירות ולא להוציא את רגשותיי החוצה. ואמרתי, סימן טוב ומזל טוב, כי באתם תחת צל קורתי לעשות לי את כל החובה והמצווה הזו. עונה זקן העדה, מדיינים היינו זה עם זה ולא ידענו איך להחליט, להכותך או שלא. כי בכל מקום שבו נמצאים בני עמך שם, מכים אתכם ובוזזים את רכושכם, ולמה איפה לא ייגרע חלקך בתוכנו? החלטנו על כן גם אנחנו להכותך. אלא מה? אין אנו יודעים בעצמנו מה המעשה אשר נעשה לך תאבי. אם ננפץ לך רק את חלונותיך ונקרא את קריך וקסתותיך, או אולי נקום כיום הזה ונשרוף לך את ביתך ואת הרפת ואת כל אשר לך. לשם המסירת מודעה זו נפלה רוחי ונתבלבלתי כולי, אך הקודש ברוך הוא עשה לי נס. ונתן לי ברעיון, אני פונה לגויים ואומר להם, יש אלוהים דיין בארץ אשר לא הצדק ולא המשפט, כי הוא עצמו חרץ משפטו על כי יקבל את עונשי מידי אנשי שלומי, אשר איתם ישבתי כל ימי חיי לבטח. רגע, אבל אפשר גם הדבר, כי לא ירצה אלוהים את מעשיכם בשום אופן, ולעולם לא יסלח לכם אם תסלחו יד בעבדו בטוביה לגוע בו לרעה. ועונה לי זקן העדה, הלא איש נבון וחכם אתה, ולמה איפה נריב לחינם? ובכל זאת להכותך חייבים אנו, גזרה היא מלפני העדה ואין להשיב, ולכן זאת נעשה לך תבל, הבה ננפץ לך לכל הפחות את חלונותיך, כי חובה היא לנו.